הדבר הזה עושה מה אני כך כל. אחוז רוצה לתוך קלייה? טעים אבל. עבדו עלינו. אבל לפחות זה שווה 35 שקל. יודעת, אני מרגישה כאבים. יש לך ביט? לא, צריך למשוך, צריך לקנות תרופות. אז איך אני אמשוך את זה עכשיו? זה בחשבון שלך? תשאירי לי את הכרטיס ככה, אני אפקיד לך ישר לחשבון. אמא, אבל אל תעשי, אל תדפקי לי בעיה. כל הזמן הזה אמרתי שוקולד אמרתי ביי. לך פעם משהו ולא עמדתי בזה. כל הזמן הזה כל הדרך שהיינו. אז למה את מקליטה את זה? תנתקי את זה. טוב, אז אלוהים, תקשיבו. בספר תורה, מה? תראו, אני אדומה. תשאירי לי את הכרטיס, אני מפקידה לך בדיסקונט ישר מהחשבון שלך. אני אדומה. 150 משפיע. כי הלכתי עכשיו כל הדרך. מאיפה? מאיפה? אנחנו לא רגיל, היה כל הדרך. נו, מאיפה הלכנו? מהבית. הלכנו מפה, מהבית שלנו, עד לתחנת אוטובוס. אחרי זה מהתחנת אוטובוס עלינו על האוטובוס, ואז הלכנו חצי דרך, והגענו הגענו לאורן. ואז חזרנו הביתה, היינו ליד החנות. ואז אמרנו, יואו, שכחנו משהו. והלכנו לגילת. נראה לכם הגיוני. אני גרה בדלת. כאילו הלכנו שבעת. עד לשם ועד לשם. נראה לכם הגיוני. כל הזמן הזה אני הלכתי ברגל. רק בשביל זה. מה זה, אני מדברת לעצמי? תגידו לי בתגובות. זה בא שחשבתי זה יותר טעים. תגידו בתגובות. אמא, הפלתי לי את הטלפון. מה זה, החולצה הפוכה. אני גם ככה. אני גם אמורה לקבל מזון, נראה לי אני אקח כמה טוב. תבינו. מי שאוהב את זה, שיכתוב לי. כי אחותי אוהבת את זה. היא אוהבת את זה. זה מסטיקים? זה מסטיקים לא פשוט סוכריות. פשוט הסוכריות האלה. שיכתוב. ומי שאוהב את הסוקולד ביצה, קנינו שתי סוגים אבל אכלנו אחד. אני אעשה לכם ולוג עכשיו מה קנינו. ליאם, אפשר להראות מה קנינו? לטיול של החודים. חלק 2.